סייעתא דשמיא, אני אקרא מתוך פנקס אוסטראה, מה נורא המקום הזה, לזכר קהילת אוסטרה, שהיו כ-9,000, בערך 9,000 יהודים, באוסטרוג אוסטרה, היום באוקראינה, ונקרא את החלק, את הפרק שמדבר על תקופת השואה. על מות יהודי אוסטרה, חלק ראשון, מגילת דם ודמע מתוך גיא ההריגה, הקדמת המחבר. היום מלאו 3 שבועות מאז הייתה לי נפשי לשלל בהינצלי, לא אזכור עוד באיזו פעם ממוות בטוח, אשר פרס את צילו על כל יהודי, על כל יהודי בימי המגפה היית לראית. גמרתי עומר על כן להתחיל מהיום לעלות על הנייר את זיכרונותיי, מהימים השחורים הללו, אשר כמוהם לא היו מאז היות היהודים לעם. למען ידעו הדורות הבאים אשר עוללו לנו פריצי החיות הגרמניים וחזירי הבר, האוקראינים המהלכים על 2. ולמען יהיה לזיכרונות אלה ערך עובדתי, הראויים לשמש יסוד לתולדות חורבן אוסטראה. הרי אני מוסיף בזה פרטים אישיים מלאים על כותבם, אשר ביחד עם ציון מקומות כתיבתם ותאריכיהם, יהיו ערובה מלאה לאמיתות העובדות. ובכן, אני, המחבר, אהרון, בנם של ברל ושרת צביה וולדמן, שהתגוררתי באוסטראה, מאז היוולדי בשנת 1910 ברחוב ולובה, 5, ובתקופת הגטו ברחוב מוכר אבולה, 8, כותב את הזיכרונות על התלאות והסבלות שעברו על יהודי אוסטראה ועליי בימי שלטון האימים והרשע, וכן על נתיב היסורים, העקוב מדם אל קברות האחים אשר ביער העיר החדשה ובחורשת הכפר ניצ'ין. רק בדרך נס הייתי בין היחידים שניצלו, איני יודע לכמה זמן, מגורלם המר והנמהר של כ-9,000 יהודי אוסטראה והסביבה. אך הייתי עדריה לעינויהם הבלתי אנושיים ולהשמדתם האכזרית, בעדיו של גדול צוררי היהודים ואויבי האנושות מימי פרעו, עמלק המן, נושאי הצלב, האינקוויזיציה, חלמיניצקי, פטלורה ועד היום. אני מעיד עליי שמיים וארץ. השמיים שבושו ונקלמו למראה תעלולי השטן שנעשו לעיניהם, והארץ שנענחה מזעקת הקורבנות, ואשר נענסה לפצות את פיה, לקחת דמיהם וגביותיהם המעונות מידי רוצחיהם נפש, כי בזיכרונות אלה אין לי כל כוונה של תועלת אישית כלשהי, כמו רווחים או פרסום וכיוצא בזה. חלילה לי, יהודי פשוט, שאין לי כל שאיפות של סופר, עיתונאי או כרוניקאי, מלחשוב בשעת אובדן וכליה לטובי עמנו, מחשבות פיגול לנוחיות כאלו. רק מטרה אחת לנגד עיניי, ותפילה זכה בפי הדל, שאם יזכני האל והדפים האלה יישארו לפליטה, ויראו אור לאחר חורבן עירנו והשמדת בני היקרים, ואולי גם לאחר השמדתי שלי, ישמשו תעודה מהימנה, אשר תזעזע את מצפונו של העולם, אם עוד קיים כזה. ובייחוד, למען יספרו לבנינו אחרינו אם בכלל יישאר בעולם שריד ופליט מהשואה הטוטלית הזאת.